נפיל את השלטון, נחזיר את הדור על נמשיך להילחם כל עוד נשמת אפנו ובנו בשם הדמוקרטיה, בשם הדמוקרטיה, בשם השוויון לכולם, בשם הפסקת הגזל והפסקת הנטל שנופל אך ורק על הגב שלנו. ומתגייסים, והילדים שלנו הולכים לאוניברסיטה והולכים לעבודה ולצבא, ומתגייסים ולצבא ועושים את כל מה שצריך, ועושים כל מה שצריך בשביל לתת למדינה הזאת, ועוד ציבור שלהם יושב ולוקח ורק לוקח. בושה, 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 ביזה, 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 ביזה. השמש נעלמה בצהרי היום, ולפנינו כבר רואים את בירת הון. לא נוותר, לא נתפשר, לא ניכנע, יחדיו נשברנו להציל את המדינה. לא נוותר, לא נתפשר, לא ניכנע, יחדיו נשברנו להציל את המדינה.